אדם צריך לדעת, הערוץ הכי גדול בעולם של האדם עם הבורא זה ההידברות שלו עם מי שאמר בעולם. יעקב אבינו יודע, רחל צריכה לדבר עם הבורא. רבותיי, מי לנו גדול מדיבורה של רחל? מי הציל את עם ישראל מכיליון חרוץ? כל ברמה נשמע נעי, נהי בכי תמרורים, תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם. מה הקדוש ברוך הוא עונה לה? מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, שכר לפעולתך. המדרש אומר שבאותו זמן באו האבות, באו האימהות, באו המשה, אף אחד. שום אחד הוא לא קיבל הקדוש ברוך הוא את הטענה שלו. אין, כמנוי וגמור עם מי חלילה לעשות עם עם ישראל חס ושלום, השם יצילנו. עד שבאה רחל ואמרה לו, ריבונו של עולם, מה קרה? על מה אתה כועס? מה זה אומר? שהם שמו פסל בהיכל, העמידו פסל בהיכל, על מה אתה כועס? שהכניסו בניך צרה לביתך? מה זה צרה? אישה שמביאים עוד אישה, בן אדם מתחתן עם עוד אחת, האישה השנייה נקראת צרה. מי שלמד מסכת יבמות, למד מה זה צרות. יש, ראינו גם אצל חנה ופנינה. וכי עשת צרת גם כעס בעבור הרעימה. מי זה צרת? זה האישה השנייה. למה היא נקראת צרה? כי היא מצרה את צעדיה של זו. מרגישה צר, פתאום אין לה מקום. ומישהי לקחה לה את המקום. היא מרגישה פתאום מיותרת. גם ילדים מרגישים את זה. אתם רואים, ילד נולד, הוא ראשון בבית, הוא מרכז העניינים, נולד אח שלו. הוא רואה את הזעתות הזה על המיטה, אומר, בואי נזה, על אבא שלו, איפה הוא הגיע לפה עכשיו? הוא לקח לי את כל הזה. הוא בא, מסתכל, ויר, ויפן כה וחוב ויר כי אין איש, מוריד לו פצצה. אם הוא יכול, זורק נעל. אם הוא היה יכול, הוא נותן לו פטיש בראש. הוא לא מבין, הוא יודע שזה מפריע לו. מה שהאבא והאמא צריכים לעשות זה לתת לילד הרגשה שעד רבה אתה רצוי ואתה נעלה וזה. צריך להיות חכמים בסיפור הזה, זה לא פשוט. אישה גם כן, כל אחד מאיתנו מרגיש את זה. כל אחד מאיתנו מרגיש את זה. צריכים לדעת, זה הרגשה שאין מה לעשות, זה עבודה. אז רחל אומרת לקדוש ברוך הוא, מה הכניסו לך, צרה לביתך? מה זה צרה כביכול, בר מינן, כאילו, אתה המלך ושמו פה איזה פסל. צרה לביתך? אמרה לו, ריבונו של עולם, אני לא רק שהכנסתי צרתי לביתי, לא רק שהכניסו לי צרה לביתי, אלא אני אף מסרתי לצרה שלי את הסימנים ונתתי לה להיכנס תחתיי. אמר הקדוש ברוך הוא, על זה אין לי תשובה. מניק הולך מבכי. תראו, לפעמים נראה, עשיתי מעשה, ויתרתי. הלו, הלו, הוויתור שלך זה ההצלחה שלך. תדע לך, הוויתור הגדול שאתה ויתרת זו ההצלחה הכי גדולה שלך.